אנחנו יכולים לראות את... וואו, טוב. אנחנו יכולים לראות את התחלתו פה של עידן חדש, מי יודע? רגע, הם מתחילים? זה ייגמר, או, הם מתחילים? רגע, התחלת את הסט? כן, כן, מתחילים? מתחילים? או שזה בטן צ'ק? לא, מתחילים פשוט. הם מתחילים, וואו! טוב, חברים, התחלנו, יצאנו לדרך. פאג, פוקס, נגד, פנסי, ג'וקר, ואני אומר את זה כי צריך להחליף דקה את השמות, אבל כן, התחלנו, ופאג כבר עם התחלה אקספלוסיבית, מלא קומבואים, מלא טראפס. וואו, הוא אמר שהוא לא אוהב שרק נגד ג'וקר, אבל כרגע זה נראה לי כאילו זה אהוב עליו, אני יודע שהוא בטח השיג מלא מלא פרקטיס נגד הנוזון, משחק הרבה כן. נגד פנסי, שני החבר'ה האלה, מכירים אחד את השני, כאילו כמו שמכירים את כף היד של עצמם, אז באמת יהיה מעניין לראות, כי וואו, לדעתי זה... המשחק הזה יהיה ברמה, אולי כאילו כן. מהכי גבוהות שנראה הערב. כן, ולגבי ה... זה לא פעם ראשונה שפנסי משחק ג'וקר נגד הפוק של פאג, mm-hmm. אבל... פעם, מאז הפעם הקודמת, הוא השתפר הרבה, אבל לא מספיק, כי האפסמש הזה מפאג פשוט השמיד את הג'וקר של פנסי, וזה לא נראה טוב. כל כך דומיננטי כרגע, משחק מטורף מפאג. אבל הנה אבא ארסן מגיע להגן על הבנקלן שלו. בקר ממש נחמד, וכמה אנחנו מתחילים, דאון טילט בקר, והוא חיפש את הטו פריים, פאג לא צר לרגע, בלי בושה, מתפוצץ על השחקן שמאיים על המקום שלו בפי-אר. כן, והוא מוצא את הבקר, פאג אוף סייג', אבל הוא חוזר גבוה, סוף סוף פנסי, פאג נתן לו רגע ללחוץ כפתורים, אבל אני לא יודע אם זה יישאר להרבה זמן. הוא מחפש את הנר, אבל הוא לא מוצא אותו, הוא חייב את האשגרד הזה? אוי אוי אוי, זה חייב, זה הוא מוצא. וואו, והוא הצליח להגיע ממש. אפשר להגיד שהמזל הוא לגמרי לצידו של פאג עכשיו, וואו, אפר נחמד, לא מספיק כדי להרוג. בקר לא, הוא אוף סטייג', וואו, היד מצוין. במאצ'אפ הזה, אשגרדינג לפוקס כל כך חשוב, וגם סבלנות במגן, ששניהם היה לפנסי עכשיו. והוא לאט לאט מחזיר את זה, עוד מעט אח גדול שלו חוזר מהצבא להגן עליו ויש לו סיכוי לגנוב את הסטוק הזה, אבל ארדש ממש קלאץ', פנסי חייב להשאיר את הסטוק הזה, כי אם לא הוא לא הולך לקבל את ארסן והסיכוי שלו להחזיר את המשחק הזה הולך וקטן. ארסן כמעט, אבל אוי לא! בשנייה האחרונה האפר הזה המצוין מפאג הולך לחתום את הסטוק הזה, ופנסי התקווה שלו הולכת וקטנה. אבל אף פעם לא לשכוח שההבדל בין הדמות של פאג לדמות של פנסי זה שפנסי שילם כסף טוב בשביל לקבל דמות טובה, אז מגיע לו דמות טובה. אתה צודק לגמרי מור, ואני גם אהבתי את מה שאמרת קודם, זה שכמה זה קריטי במאצ'אפ הזה ללכת על האג'גרדים, זה סופר נכון, החולשה הידועה כהכי גדולה של פוקס, זה הריקאברי שלו, וג'וקר הוא אחלה אג'גרדר, אז זה ההזדמנות שלו להחזיר את זה עם ארסן, ריד מצוין על הקפיצה. ואנחנו רואים את פאג מחכה לפלטפורמה, גומר את ארסן כמה שהוא יכול, והוא נכנס פשוט ותופס אותו, וארסן הולך. כמה אומץ, זה מסוכן. וזה נראה כממש רע לפנסי כרגע, ממש רע, נר אחד, דאונר אחד, זה כל שצריך הנר, לא מצא את האוסטרש? פס, הוא אוף סטייג', אומייגאד, פנסי עכשיו, מחזיק עם השני בסטוק הזה, ורין מצוין של פאג. וואו, המהירות. המהירות שהבחור הזה מצליח לחשב את המהלך הבא של היריב שלו זה פשוט אבסורדי. כן. פשוט מטורף. פנסי לאט לאט התחיל לעשות אדפטציה בסוף, אבל זה היה קצת טיפה מאוחר מדי. אני חושב שלמשחק הבא אנחנו נראה משהו שונה לגמרי מאשר מה שראינו עכשיו. הוא כנראה טיפה נזכר איך לשחק נגד פוקס, ובסוף ראינו אותו עושה משהו מאוד חכם, שזה לעשות שילד על הלג' נגד פוקס, כי אם הוא עושה לך דר או נר והוא פוגע, הוא לא יכול לעשות אפסמש כי אתה אוף סטייג'. נכון. אז זה גם משהו מאוד חשוב לזכור במאצ'אפ נגד פוקס. אני לא ראיתי איזה במה הם בחרו, אבל אני לא חושב שיש סיבה ללכת למקום אחר חוץ מפוקימון סטדיום. אוקיי. טוב, נראה שהרבה SFC לבטרבולס. באמת? כן, הוא הולך הביתה. בטרבולס עושה פופ-אוף בסטורניר הזה, הולך טוב. וואו, לא ידעת טוב. אנחנו מתחילים שוב. כן, ו... פאג נגד פנסי, זה אמנם אפסט מגניב, אבל אוקיי, פנסי לקח אותנו לקאלוס. זירה שידועה בתור הקאונטר פיק הדפולטי לוולף, לפוקס, סליחה. לפוקס, כן, כן, כן. כי ממש קשה לו להרוג פה, כי התקרה ממש גבוהה, והזירה עצמה מאוד גבוהה. ומצד שני, מאוד קל לעשות אג'גארד פה, כי יש את הקירות. אם יש לך וול ג'אמפ, אז
יש לך יותר זמן אוף סטייג', אבל פאג פשוט נכנס לו בפרצוף. כל הדברים האלה לא משנים, נימד חריד אחת על היריב שלך. כן. או, המגן של פאג לא נראה טוב בכלל. וואו, המגן של פאג, והוא עדיין מחזיק אותו. וואו, כרגע משחק מאוד מאוד דומיננטי מפאג, אבל פנסי. פאג פשוט הולך להחזיר את המגן שלו. מחפש את האפסמש, האפסמש הזה ייקח את הסטוק. וואו, אני מת על הסבלנות שלו, היכולת שלו ללכת סופר אגרסיבי ברגע אחד ורגע אחר פשוט לשבת בשילד כמה שניות שם. כן. אומייגאד, שחק כל כך טוב מפאג, הוא כל פעם עושה משהו חדש, אתה אף פעם לא יכול לחזור מה הולך לעשות. כן, ופאג יש לו את היכולת הזאת לעשות כמה שילד פוקס, לראות שאתה, לראות מה אתה עושה ולעשות, ופשוט ללכת. פשוט לצאת מהקט, מהבקר הזה לוקח. בקר פנטסטי של פנסי. כן, אבל יכול להיות שזה היה טיפה כאילו מאוחר מדי, ופאג עדיין בקצב הזה, עוד לפני שפאג הגיע לקיל פרסנט, הוא יאבד את ארסן. כן, נכון, זה העניין הגדול, כאילו קצב, זה... פאג הוא כמו הרבה שחקנים פה, שחקן שהוא כל כך מבוסס מומנטום, אבל כשעוצרים לו את זה... מה, אוקיי, אוקיי, לא, שניהם חזרו, אוקיי, זה בלבל אותי לרגע, אבל בדיוק התכוונתי להגיד שאם אתה מצליח לעצור לפאג את הכסף, זה ההזדמנות שלך לצאת ולהתפוצץ עליו, וזה בדיוק כמו שפנסי מחפש עכשיו, הוא לא רחוק מזה יותר מדי, יש לו עוד רייג', כמה רידים טובים יכולים לעשות את זה, אבל איי איי איי! תקרא כנראה לא מספיק גבוה, אפילו בקלוס, כאילו. כאילו זה היה כל כך מוקדם, הוא היה איזה 103, ולפאג יש בקושי רייג', אומי גאד. כן, תפס את הדאון בי. פנסי עוד שנייה מקבל את ארסן. אם הוא היה הורג אותו לפני ארסן, זה היה ממש גדול, אבל הנה ארסן מגיע. אחלה בקר מפאג. עכשיו חברים, חשוב לציין, זה עוד בכלל לא נגמר, פנסי ידוע בקאמבקים שלו, וחוץ מזה בכלל עם ארסן, זה כזה קל פשוט לגמור סטוקים. בקטוב, אנחנו נראה את האסטר. לא, פנסי לא רוצה לעשות פנסי! טו פריים. אומי גאד. פנסי לא נראה מרוצה מזה בכלל. והטו סטוק מפאג נראה לי ש... וואו. אני חושב שזה לא הבמה, זה לא הבמה, כי ראית מה הוא עשה שם? כל פעם שפנסי ניסה לעשות לו אג'גארד, הוא עשה את האבי לתוך הקיר. לתוך הקיר. וזה עיכב אותו מספיק כדי לפשל, לגרום לפנסי לפשל את האג'גארד, ואג'גארד במאצ'אפ הזה, כמו שאמרתי, זה הדבר הכי חשוב. אם אתה פשל את האג'גארד שלך נגד פוקס, אתה פשוט לא... אתה תפסיד, כי זה ממש חשוב. היה פה ושם ריד או שתיים יותר כאילו טובים משל זה אוף סטייג' פשוט היה פספוס כאילו בקושי לא נראה לי היה פה אג'גארד אחד שבאמת הרג בשני המשחקים האלה וכרגע זה חיסרון מאוד גדול. אנחנו רואים את הלוסינה? כן, הלוסינה ובכל זאת כאילו אולי הוא מרגיש שזאת תהיה דמות אג'גארד יותר טובה הוא פשוט אוכל להרוג קצת יותר מוקדם את הדמות הזאת. אנחנו ראינו פעם שעברה את פנסי מוציא את לוסינה נגד ריבקאג' דווקא וזה עבד לו ממש טוב ועשה לו ריברס טריו. אז בוא נראה אם זה יעבוד הפעם. לוסינה בהחלט אג'גארדרית מאוד טובה, בין הטובות בקאס, דמות שמצריכה המון ספייסינג, המון סבלנות, ובינתיים הולך לו מאוד טוב. ממש טוב, יכול להיות שזה היה כאילו סוויץ' בדיוק שהוא היה צריך לא רק בדמות אבל גם במומנטום. ברגע שיש לו את הדבר הזה שהוא רץ, שהוא מצליח להשיג ליד, פנסי יודע להתפוצץ לא פחות מפאג. אבל זה השאלה והוא תפס לו את הדאבל ג'אמפ, פאג? הוא יפה עם הדילי שם מפאג שלא ייכנס לקאונטר שלו. כן, מה שכן אבל, פאג יודע טוב מאוד איך לשחק את המאצ'אפ הזה, כמו שאתה רואה. יש לו לפחות שניים או שלושה חברים שמשחקים לוסינה, זו דמות מאוד פופולרית. אז... אני לא יודע אם יש לו דרך לחזור, לא. כן, לא, זה הסטוק הראשון של פנסי, אבל לאט לאט אני חושב שהוא מתחיל להיזכר, מתחיל להיזכר בכפתורים של לוסינה. וואו, חיפש את הלדשטראמפ. יפה, תמיד אוהב לראות את מפנסי, את הטקסט הקצת יותר מסובכים האלה, ווואו, אפסמש על השילד, אני מופתע, והוא חוזר, במשחק הזה הוא מתחיל לחזור. ללא ספק, חבר'ה, המומנטום פה מתחיל להשתנות, פנסי עוד ממש לא מוותר על המקום השני הזה בפי-אר, הוא ממש עוד לא הולך הביתה, לא כל כך מוקדם. וכמובן אנחנו מדברים פה על ווינרס, אז כל מי שעדיין פה, זה סיכוי מאוד טוב לפשוט להמשיך. נכון. בכל זאת, זה משחק סופר סופר גורלי, מי שהולך לפה, הולך ישירות לווינרס פיינלס. וואו, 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 וואו,
ובאג עם טעות גורלית שם. כן, עכשיו אחד מהטו פריים וטיפה יותר מדי. זהו. אבל הוא נראה כאילו הולך לקחת את הסטוק הזה עם טו פריים? לא. זה היה לכלל מין סטייטמנט מאוד גדול של פנסי להצליח לקחת את הסטוק הזה מוקדם, להגיד שהוא עוד במשחק הזה בפספוס מאוד מאוד רע של פאג שם. אבל הוא סוף סוף תפס את זה בכל זאת. אוקיי, בוא נראה אם פאג מצליח להחזיר את זה הפעם, או שאנחנו הולכים לראות פה פנסי פה! אבל אנחנו לא נראה פה. או שכן. הוא ניסה להגיד לספייק, מהלך ממש נחמד של פנסי, אבל פספוס גדול, די פנטסטי. אסמש לא היה הורג שם, אז שווה לנסות דברים כאלה. כן, לגמרי. יפה עם הסבלנות שם, אבל אולי קצת יותר מדי סבלנות, כבר הוא קיבל שיטפוג והקומבו, אוי אוי אוי. האחוזים של פנסי ליד יד עולים, אבל או, זה מה שדיברנו עליו. או, לא עשה את הטו פריים? הוא חיפש את הטו פריים, יכול להיות שאיזשהו קאונטר שם היה יכול להיות גם כאילו לעזור לו. יפה עם האנטי אר. אוף סטייט שוב. או, הוא ידע שהוא יקפוץ, יפה מאוד. פאג כבר באחוזים גבוהים, ולוסינה יודעה בכוח ההריגה שלה. אבל הוא חייב להיזהר פה. זה הנקודה שבה הוא יכול לאבד את הכל. או, כמעט השיג את הניוטרלר פירסט היט לאף סמש, אבל הוא פספס. או, כמעט פאג השיג כמעט שם את האפ סמש. וואו, והוא הצליח לברוח מזה. אוי, פספוס גורלי. הוא בקושי מחזיק פה על החיים. איי, איי, איי. יש לו קפיצה? לא. זה הסוף. בסוף קצת אנטי קליימקטי. זה היה, אבל זה היה פרי אור נקי מצד פאג. ללא ספק. פנסי נראה בסוף כאילו הולך להחזיר את זה, אבל בסופו של דבר לא ממש הצליח לו, ווואו. אם הייתה שאלה בכלל, בתחילת...